סיפר לי יהודי, הייתי אצלו, חבר שלי, רב בבית כנסת באשקלון. אומר לי, תקשיב, עשיתי אצלו שיעור, והייתה שם מישהי שקיבלה על עצמה גרביונים בשבת, רק בשבת. חצאית וגרביונים. אחרי זה, הוא לומד איתי בכולל. אחרי זה, תשמע, תשמע, נשמע. אחרי זה, בכולל, פגשתי אותו בראשון, אומר לי, שמע, אני אגיד לך את האמת, אבל מה זה נותן, אתה מבין? הבעל כל כך רוצה שהיא תלך בצניעות, שבת ו... שבת והיא הולכת עם כאילו חצאית וגרביונים. יום ראשון ניסה מהישר, תבינו, מרידת הגרביונים, את החצאית הקצרה ו... מה זה נותן? אמרתי לו, הרב פלוני, בעוד כמה חודשים נראה מה זה נותן. תקשיבו מה אני מספר לכם, הבן אדם בא אליי, אומר לי, שמע, אני מוריד את הכובע, לא בפניי. אמרתי לו רק את התהליך. הוא מספר לי אחרי זה שבועיים שקשה לה מאוד. היא ממש מחכה שהשבת תיגמר. קשה לה עם הגרביונים. אמרתי לו, בסדר. אבל היא נלחמת למען השם. הבא להתאר, סיין בידו, חכה תראה מה השם יעשה. הוא יצטרך לה את כל הלב בשביל למענו. היא נתנה צעד, פיתחו לי פתח כחודו של, אני אפתח לכם פתח כפתחו של אולם. בחורה הזאת, אחים יקרים, אחרי איזה חודשיים, אומר לי, הרב הזה, תקשיב, אתה לא תאמין. היא קיבלה על עצמה יומיים בשבוע. עוד יום נוסף, גרביוני וחצאית. אמרתי לו, טוב, בסדר. דבר איתי שיתקבל כל השבוע. הבחורה הזאת היה מצנועה לחלוטין, מכף רגל עד ראש. הוא בא אליי, אמר לי, תשמע, לא האמנתי, וגם הבעלה לא האמין. בעלה, כשהוא ארגן את השיעור, הוא אמר שהרב רק בסוף יעשה אולי קבלות על גרביוני, משהו, כי הם מתחזקים ממש. עשיתי, קיבלה בשבת. אבל מהשבת הזאת, טיק, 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 מה הסיפור?